שלומי, למה לא באת אליי היום? אתה חולה. טוב. מה? מתחיל זה? איזה ערוץ זה? זה ברדיו. טוב, אני אפתח, גם אני אראה. טוב, יאללה, ביי. ונשמע. שלום לכם מאזינים יקרים, אנחנו כאן ברדיו השפיצים! אוקיי, עכשיו בוא ניגש לתוכנית שאתם הכי אוהבים. מה אתה מעדיף? ים או בריכה? כיסא או ספה? זה היה חלק ודוגמאות מהתוכנית שלנו. רוצים להשתתף? תתקשרו 55. אוקיי, זה היה מאיר, יש לו מאזין ראשון על הקו. שלום, אתה בשידור. לי קוראים מעוז. שלום מעוז. למה התקשרת אלינו? שאלנו לך בבית. אוקיי, אז בוא נתחיל בתוכנית. מה אתה מעדיף? אתה מעדיף חלון פתוח או חלון סגור? אני מעדיף חלון פתוח. לא יודע למה. סמל של המדינה הזאת. אוקיי, מעוז, תודה רבה על התשובה הזאת. אבל מה עכשיו אתה מעדיף? לאכול חתול או להרוג? אני מעדיף להרוג חתולים. שונא אותם. אוהב כלבים. אוקיי, אז אם אתה אוהב כלבים, אז מה אתה מעדיף? לאכול את הכלב שלך? או לאכול את הזין של הכלב שלך? אני לא מעדיף זה ולא מעדיף זה ולבוא לך שחתי. אוקיי, תודה רבה למאוד. אוקיי, אז להתראות. אתם רוצים להיות במקום מעוז? תקשרו עכשיו ל-55 הלו, איפה אתם? סליחה? מה זה? לאיזה מספר הגעתי? 55 איך? סליחה, אתה איתי ב-5-1. טוב, יאללה, ביי, מנהל. אוקיי, להתראות גם לך. ועכשיו בוא נבוא למאזין הבא שלנו ברדיו השפיצים. התחלתי. מה זה? מה? אוקיי, שלום, איך קוראים לך מאזין יקר שווה? קוראים לך הרבה. למה? ואני אוהב ג'וקים. איזה ג'וק טעים אכלתי. אני הולך לאכול אותו ולבשל אותו. יודעים? כל כך טעים, טעים כל כך מטומטמי. למה? אוקיי, שלום לך חירבה, בוא נתחיל בחידון. חירבה, מה אתה מעדיף? שאבא שלך יאכל אותך? או שאמא שלך תאכל? אני אוכל אותם. אוקיי, קצת מוזר באדם שלנו, וגם יש לו טיפה קול של קוף. אני צוחק. אתה ממש חמוד, חירבה. אוקיי, השאלה הבאה שלנו. מה אתה מעדיף? שיורידו לך בניתוח את האוזניים? או את הרגש? אצלם! מה? אוקיי, עכשיו אני גבה לך תור עם רופא מעצה שיוריד לך את שתיהם, אל תדאג. ועכשיו לשאלה הבאה שלנו. השאלה הולכת ככה. מה אתה מעדיף? להפוך להיות בחורה? או להפוך להיות קוף? אבל היא גם קוף! מה, אתה מתלבט עליי? בסדר חירבה, אתה כבר קוף. בוא עכשיו לראות אותך עכשיו, יאללה. טוב, אני בא אליי. יוסי! תודה רבה לכולם! זה היה הפרק במיוחד שלנו בשפיצים. אני הייתי יוסי. זה היה מאוד. טוב, נתראה בתוכנית הבאה.